במבט חטוף על הרכב הרופאים כאן, אני משער שרובנו לא שמע או לא מכיר את, או לא הכיר את פרופסור עזרא זוהר. פרופסור עזרא זוהר נפטר לפני כחודשיים בגיל 92, בסביבה טובה. עזרא היה רופא, בהתמחותו רופא פנימי, הוא היה סגן אלוף בחיל רפואה, מפקד בית החולים הצבאי בסיני, רציתים, בזמן מלחמת יום הכיפורים, הוא היה מדען, חוקר, ונושא הדגל הראשון למען כלכלה חופשית במדינת ישראל. מאז קום המדינה וגם לפני כן, הייתה נהוגה בצבא, היה מושג כזה שנקרא משמעת מים. לחיילים אסור היה לשתות מים בזמן מאמץ גופני, בזמן מסעות, בזמן אימונים מפרכים, בקיץ הישראלי אסור היה לשתות מים, היה קיצוף במים. כולם האמינו שזה תורם לבריאות, תורם לכושר הגופני וליכולות הצבאיות של הלוחמים. חנונים שותים מים. האמונה הזאת טפטפה, גלשה גם לתנועות הנוער, גם למסעות בבתי ספר, טיולים של ועדי עובדים. אסור לשתות מים, מקסימום בעיצומו של מסע מפרך, בקיץ הלוהט של הנגב, מותר לדגום מים בהפסקה ולראות אותם. או אם אתה מאוד צמא, תיקח חלוק נחל אבן תנה, תגלגל אותה סביב הלשון וככה תפיק לחוט. כולם האמינו שהשתייה בזמן מאמץ גופני גורמת להזעה. ממש הפוך. אין סטטיסטיקה על זה, אבל כנראה שמאות, ודאי שמאות ישראלים צעירים פשוט הלכו לעולמם בגלל משמעת המים. צעירים, חברי תנועות נוער, חיילים. עזרא זוהר היה רופא צבאי, משהו לא נראה לו בהנחות היסוד, למרות שכולם האמינו בזה, והוא ניסה לשכנע את הפיקוד הצבאי הראשי לעשות ניסוי מדעי ולבדוק את ההנחה הזו מן היסוד. כולם התנגדו. זו הייתה אמונה הרווחת עוד מתקופת הפלמ"ח. אסור לשתות מים. לבסוף הוא הצליח לשכנע ב-1959 את הפיקוד העליון, הוא קיבל רשות לערוך ניסוי. הוא קיבל 3 מחלקות של מפלוגת הנחל, ארגן מסע מאילת למטולה, מסע רגלי. על כל מחלקה יישמו נוהל שונה של שתייה במים. מחלקה אחת, דרך אגב, המחלקות היו שייכות לקיבוצים, אפילו הצבא בהתחלה היה מפלגתי, הייתה מחלקה ששייכת לקיבוץ הזה, מחלקה ששייכת לקיבוץ השני וכו'. מחלקה אחת הייתה תחת משמעת מים חמורה, מדובר על מאות קילומטרים מסע. מחלקה שנייה שתתה קצת, מחלקה שלישית היה לה עוקב מים צמוד ויכלו לשתות כמה שהם רוצים. לכל אורך המסע דיברו אותה, דיברת המחלקות, צוות רפואי גדול, ניידות לבדיקות רפואיות, בדיקות פיזיולוגיות. כל כמה זמן עצרו, עשו מבחני כושר לחיילים, עשו מבחנים צבאיים, מכשולים, כליה למטרה, מבחני ירי. עם סיומו של המסע ועיבוד הנתונים, המסקנה המובהקת הייתה שצריך לשתות כמה שיותר. כמה שיותר מים צריך לשתות. הפוך למה שכולם חשבו. זו הייתה השערת האפס, אני שומעים בסטטיסטיקה של עזרא זוהר. אך לאחר מכן לקח לו מספר שנים עד שהוא הצליח להעביר בצה"ל ובכלל בציבוריות הישראלית, כולם חשבו שהם ידעו, את ביטול משמעת המים שבוטלה רק בתחילת שנות ה-60. מאות ואולי אלפים של ישראלים חייבים את חייהם, הם לא יודעים, לעזרא זוהר. ואני לא יודע כמה אלפי ישראלים מבוגרים היום סובלים מבעיות בכליות וזקוקים לדיאליזה בגלל משמעת המים אז. את אותו הלך מחשבה שלא לקבל דבר כמובן מאליו, עזרא זוהר
יישם גם בתחומים אחרים, בתחום הכלכלי והחברתי. בשנת 1976, כששירתתי בצה"ל, התגלגל לידיי ספר בשם מצוות המשטר, שכתב עזרא זוהר, לא הכרתי אותו. בספר הזה הוא מנתח את כל התחומים, סוקר תחומים רבים, לא את כולם, במדינת ישראל, התיישבות, שוק הטלפונים, תחום התחבורה, סוקר תחום, גם שם הוא הגיע למסקנה שבעיות היסוד של מדינת ישראל נובעות מהשליטה הממשלתית הכמעט מוחלטת של אז, היה הרבה יותר גרוע מאשר היום, בכלכלה והמעורבות הבוטה בחיי הפרט של הממסד. מסקנות מהפכניות. אנחנו מדברים על שנות ה-70, תקופת שלטון מפא"י. אפילו הלוואה לתעשייה, הלוואה בבנק, היה צריך אישור ממשלתי. לקנות מטבע חוץ אסור היה. קיבלתם הקצבה, המעטים שנסעו לחוץ לארץ קיבלו הקצבה של 300 דולר ואת תקרת הכסף השלימו בשוק השחור. תקשורת, ערוץ טלוויזיה צולע אחד בשחור לבן, ממשלתי, רדיו, שלושה ערוצים ממשלתיים, עיתונות בבעלות המפלגות, שלושה עיתונים חופשיים שאנחנו מכירים גם היום, אבל כל עורך ידע בדיוק מה מותר לכתוב ומה אסור לכתוב. על הרקע הזה, המסקנות שלו בספר מצוות המשטר היו מהפכניות. הרמתי לו טלפון אחר שקראתי את הספר, ואמרתי, עם האיש הזה אני כבר להיפגש, ומאז, לאורך עשרות שנים, נשארנו ידידים ושותפים לדרך. בשנות ה-80 ניסינו להקים מפלגה פוליטית, שהיא תאומה לתנועה הליברלית שקיימת היום, לתנועה הליברלית החדשה שקיימת היום, תנועת עצמאות, ניסינו להתמודד בבחירות הכנסת, הצלחנו פחות מאשר התנועה הליברלית לפני שנתיים, מבחינת אחוזים. עזרא זוהר כתב הרבה ספרים, בהרבה תחומים, אי אפשר לזכור את כל פועלו, גם בתחום מדיניות החוץ. עזרא זוהר יישם בכל התחומים שהוא עסק בהם את תכונת אופי בסיסית שלו, סירובו לקבל השקפה, לאמץ השקפה, רק בגלל שכולם אומרים שזה כך. וכך גם הוא לימד באוניברסיטה בפקולטה לרפואה. עזרא זוהר היה אביו הרוחני של אתר קו ישר שרובנו מכירים, וגם היה ראשון המצטרפים לרשימת התומכים באתר. עזרא התווה את הדרך שכולנו מאמינים בה, הדרך שמתבטאת היום בכנס הזה. יהי זכרו ברוך.